כן, אז euh, אנחנו רובנו מאמינים בעצם ב, בעובדה שאנחנו צריכים לאהוב את עצמנו, לקבל את עצמנו, להעריך את עצמנו, על מנת שנוכל להעריך euh, גם euh, מישהו אחר. זאת אומרת, יש איזשהו תנאי מקדים. אם אתה רוצה להגיע למצב שאתה מעריך ומכבד אחרים, ושיש לך מה לתרום לחברה, אתה צריך להרגיש שיש לך איזשהו ערך, שאתה מקבל את עצמך כמו שאתה. <מח> זאת אומרת, זה מין תנאי מקדים. עכשיו, זו בעצם התפיסה שרווחת, והיום הייתי רוצה באמת להבין איתך האם יש איזושהי חשיבות שהאדם באמת ילמד קודם כל להעריך את עצמו ולקבל את עצמו כמו שהוא, לאהוב את עצמו, כדי לעזור גם למישהו אחר להכיר ביכולות שלו, כדי להיות מודע למה אני יכול בכלל לתרום לחברה, מה יש בי שאני יכול לתת להם. אם אני לא מבין מה יש בי, אני אפילו לא מבין מה אני יכול לתת. זאת אומרת, יש פה איזשהו תנאי מקדים שאנחנו מאמינים ומרגישים שקודם צריך לגלות משהו בתוכנו, ורק אז אפשר יהיה להגיש אותו לזולת. אז קודם כל, כל, מה דעתך על התפיסה הזאת, על הגישה דע, הזאת? דע, דעתי שזאת תפיסה אגואיסטית מובהקת, mm -hmm. כזאת שהיא סותמת לגמרי את הראייה של האדם, שקודם כל יטפל בעצמו וייתן לעצמו האהוב, כל מה שאפשר, וידאג לעצמו, ויפתח, וככה וי, אה, את עצמו בכל מה שאפשר. אלה... אני, אני שמעתי את הגישה הזאת מבחורה אחת. כן. בת של פרזידנט אחד. Mm -hmm. מאוד עשירה, ומאוד עשיר, אמנם שהיא הייתה סתם ככה, בת 22, 23, ככה שדיברתי איתה הרבה, כן. הרבה פעמים. ואז, ש, ואז היא לא, לא פעם חזרה על זה, שאם לא יהיה לי, אז מה, אז מה אני אתן? Mm -hmm. <laughs> זאת אומרת, כן. היא בזה רצה להצדיק שיש לה מיליונים, שיש לה הכל, מפני שהיא מקבלת את זה מאבא. ואבא סוחט את העם, ומעביר לה, ולכן, וככה היא אומרת, אם, אם אין לי מה אני אתן להם. מי אמר לך שאת צריכה להיות בכזה אושר כדי לתת לאחרים? איזה תפקיד זה? <laughs> אבל שמעתי את זה, ועכשיו אני שומע את זה ממך. כן. לא, כי בוא נגיד שפה <laughs> אתה יכול להגיד, טוב, זה סיפור כזה ככה אולי יוצא דופן, שהיא באמת ישירה מאוד, אבל רוב האנשים... לא, מה? אנשים רגילים, כמוני ככה, כולם. בסדר, כמולה. כן, כן. אומר... אז, אז מה הם אומרים? אני קודם צריך לדאוג לעצמי, העוף הזה, המיוחד הזה, שיהיה לו הכל. אז אני אדע ממה צריך את השני, ואז אני אתחלק במה שיש לי, אני אתן לו משלי. לא, אבל אני יכולה אבל... לתת לך למשל דוגמה אפילו קצת שנשמעת אחרת. כן. למשל, אדם אומר לי, תשמעי, אני, אני, אין לי ביטחון אפילו ליצור קשר ומערכת יחסים, כי אני לא מרגיש שיש לי מה לתת למישהו אחר. מישהו אחר, אני לא יודע למה הוא צריך אותי בכלל. מה, מה יש לי לתת לו? למה שהוא ירצה אותי בכלל? זאת אומרת, יש גם... חשיבה כזאת, גם זו חשיבה אגואיסטית? או שזה נכון? גם זו חשיבה אגואיסטית, כי למה? חסר, חסר לו ביטחון. חסר לו. חסר לו, זה כבר אגואיסטי, בעיניי. בעיניי. כן. כי הוא חושב על עצמו. חשיבה על עצמו היא אגואיסטית. נקודה. Oh. אני רוצה להוסיף כן. פה עוד משפט. Uh, הכלל הגדול של התורה. כן. ואהבת לרעך כמוך. כן. כמו שאני קיבלתי מהטבע אהבה עצמית, מרגע זה והלאה, אני צריך להגיע לאהבת הזולת, כמו שקיבלתי מהטבע לאהוב את עצמי. וכמה שאני אנסה לאהוב את הזולת, אני אגלה, או-וא, או, כמה אני אוהב את עצמי. שאני אף פעם לא אוכל להעביר לזולת אותה מידת אהבה, מה שיש לי לעצמי מצד הטבע. אז אתה כנראה אדם מאוד מפותח, אבל אני אקח אותך לרמה מאוד מאוד בסיסית. איך אני מסתכל על המשפט הזה, ואיך הרבה אנשים שמעתי שהם מרגישים אותו. ואהבת לרעך כמוך, יש שם שלוש מילים. ואהבת לרעך כמוך. בוא ניקח את המילה האחרונה. כמוך. אני מבין שאתה... מה אומרת המילה כמוך? כמו שאתה אוהב את עצמך. יפה מאוד. אז יש לך ככה, יש פה תהליך של התפתחות האדם, לכן זה הכלל הגדול של התורה, ואהבת לרעך כמוך. כן. המילה השלישית אומרת, כמו שאתה אוהב את עצמך, כן. כך תתחיל לאהוב אחרים. כן. אומרים אנשים, לפני שאני עולה פה במעלות סולם ההתפתחות, ומפתח כן. את רוח האדם שביותר ויותר לכיוון האהבה לאחרים, יש לי בעיה בבסיס, בקומה אפס של הבניין. במה? קומה אפס של הבניין אומרת, כמו שאתה אוהב את עצמך, כן. כך תאהב את האחרים. יש לי בעיה עם כמו שאתה אוהב את עצמך, כי... אני לא כל כך אוהב את עצמי. זה לא נכון. אני לא שלם עם עצמי. זה לא נכון. אני לא מקבל את עצמי. זה לא נכון. אני לא מכיל את כל מה שיש בי. אני כל כך מסוכסך ומסובך וכואב עם מה שיש בי, ולכן, לפני שאני יוצא למשימה הגדולה של החיים, שהיא ללמוד לאהוב אחרים, אני חייב לעשות טיפול, אתה יודע, טיפול שורש בבסיס, שיהיה אחר כך על מה לבנות בניין, mm -hmm. להתחיל לקבל, להשלים ולאהוב את עצמי. כן. זאת גישה שהמון אנשים אוחזים בה בכל רחבי העולם, בני כל האמונות והדתות והתפיסות והמון. כן. מה אתה חושב עליה? אני חושב עליה שהיא אגואיסטית מובהקת, ובכלל לא שייכת לנתינה ולאהבת לערך כמוך ולשום דבר, דבר אחר. למה? ככה, כי אדם עסוק בתוך עצמו, מתק... מכונס בתוך עצמו, ובקנקן שלו הוא רק מסתכל, ו... ומה שיש לו שם, לשם הוא דואג, ואחרים זה שיחכו. מה אני חייב להם? אבל בי, באהוב הזה, אני חייב לטפל. אותו אני צריך למלות, לסדר אותו, עד כמה שאפשר. עכשיו, זה שהוא אומר שהוא לא אוהב את עצמי, וצריך לבדוק איך שהוא אוהב את עצמי, אז אני אגיד לו אחרת. שעד שלא תתחיל לצאת מעצמך כלפי הזולת, לא תבחין עד כמה שאתה אוהב את עצמך. ולכן אתה אומר שאתה לא אוהב את עצמך. זה מעניין, בוא ננסה רגע להבין. אתה אומר, כן. רגע, אני מציע פה נוסחה הפוכה. לא נוסחה הפוכה, אלא איך אתה יכול לבדוק את האהבה שלך, אם לא לעומת אהבת הזולת. תמיד מה שאנחנו בודקים בכל מדע, בכל חוכמה, mm -hmm. אני מצטער, פסיכולוגיה בעיני כן. זה לא חוכמה כן. ולא מדע, אלא זה ככה, יש אומרים. אז דניאל אומר שלקבוע משהו, אנחנו צריכים רק מדבר והיפוכו. כן. היפוך מאהבה עצמית זה אהבת הזולת. תתחיל לאהוב תזולת, את הזולת, תראה עד כמה שאתה לא אוהב אלה גם כן שונא את הזולת, לעומת זה תגלה עד כמה שאתה אוהב את עצמך. אחרת אתה לא תגלה את עצמך. והעובדה שהאהבה של, שלך לעצמך, אתה לא מגלה, אתה אומר שאני לא אוהב את עצמי. במה אני מגלה? במה אני אוהב את עצמי? בכלל כלום.